אהלן ומה קורה חברים? כאן טל המטורה בעוד סרטון חדש. חלקכם אולי שואלים אתכם למה נעלמתי יחסית להרבה זמן. זה בגלל שהסדרה של ה-GTA אונליין של איך להרוויח כסף בינתיים היא נגמרה. אבל אני פותח סדרה חדשה על רכבים וטכנולוגיה. מה כדאי לקנות היום? סדרה חדשה שהיא קשורה לטכנולוגיה. עכשיו אנחנו בפרק ראשון. פרק ראשון יהיה לרכבים. על איזה קטגוריית רכב מתאימה לכם? נתחיל במכוניות המיני וסופר מיני, כמו מזדה 2, קיה פיקנטו, רנו קליו וכל הקטגוריה הזאתי. אלה רכבים קטנים, מתאימים לסטודנטים או אנשים שצריכים להגיע לעבודה. הוא פחות מתאים למשפחות, בייחוד לא למשפחות, פחות מתאימים למשפחות, בייחוד לא למשפחות של 5. זה רכבים קטנים, בדרך כלל פחות נוחים, אבל לאו דווקא פחות מאובזרים. אבל בחלק מהמקרים, אם חשוב לכם הבטיחות, נגיד רכבים כמו קיה פיקנטו, הם 4 כוכבי בטיחות, זה שיקול גדול מאוד. ומה לגבי מכוניות משפחתיות? מכוניות משפחתיות, פעם הם היו להם. הם גם היו יחסית במחיר טוב, 130-140 אלף שקל, אבל אז הגיעו הג'יפונים, והמחירים שלהם מאוד מאוד עלו. היום רכבים כאלה עולים 160-170 אלף בדרך כלל, נגיד כמו קיה סיד, סקודה סקאלה, מזדה 3, הונדאי אלנטרה. המחירים מאוד מאוד עלו, פעם הם עלו 130 אלף. והם כבר פחות שימושים, כי היום כבר כולם הולכים על ג'יפונים. כי א' הם יותר גבוהים, הסדר ראייה יותר טוב, מרווח תיכון יותר גדול. ובדרך כלל הג'יפונים כבר מרווחים בערך באותה מידה. נגיד ג'יפונים בינוניים. מה לגבי הג'יפונים הרכבי פנאי קטנים? הם מתאימים לרוב האנשים, מתאימים למשפחות קטנות. ג'יפונים, מרווח תיכון יותר גבוה ממכונית רגילה, וטיפה יותר גדולים. נגיד מרכב מיני וסופר מיני. קצת יותר גדול, זה טוב. אבל בדרך כלל די מאובזרים. מאובזרים כאילו כמו רכבים רגילים. בדרך כלל הם גם 5 כוכבי בטיחות. אלה רכבים שמתאימים להרבה מאוד אנשים. רכבים הנמכרים בסגמנט זה כל הונדאי וניוס, ויטרה, קיה סטוניק. אלה הרכבים הנמכרים. אגב, בלי קשר, בכל הסגמנטים של הרכבים יש את הסרפתיות. הסרפתיות מאוד נוחות, מאוד מאובזרות, אבל חלק אומרים שהן פחות אמינות. אז הם יעדיפו שלא לקנות סרפתי. אבל זה שיקול שלכם, אם אתם רוצים סרפתי או לא. אם אתם לא רוצים סרפתי, אז בכל חברה כמו ניסן, יונדאי, קיה, טויוטה, מיצובישי. אלה החברות הנמכרות. מזדה. ג'יפונים קטנים, אפילו היום מתאימים לרוב האנשים. זה ממש תחליף גם מי שלא עושה ג'יפון גדול, שיהיה כאילו בעיית חנייה, וזה גם מתאים למשפחות, לפחות למשפחות קטנות. מה לגבי ג'יפונים בינוניים וגדולים? הם בדרך כלל מתאימים למשפחות אלה רכבים מרווחים יותר גדולים. הם יתרון, נגיד כמו, יש את הסגמנט, נגיד כמו מזדה CX-5, קיה ספורטאג' וניסן קשקאי, טויוטה יריס קרוס. סגמנט אחד, ויש גם את כל 7 מקומות. שרי טיגו, סקודה קודיאק, מכוניות שהם 7 מקומות שהם מתאימים יותר למשפחות של 7 מקומות. אבל אם אתם משפחה של 5, אז פחות מומלץ לכם 7 מקומות כי יהיה לכם בעיית חנייה. אלא אם כן, אתם נוסעים הרבה לחופשות ותרסו בגאז' גדול, תוכלו לקפל את המושבים. לסיכום, עכשיו הבנתם כל אחד, כל מי שמחפש לקנות רכב, איזה קטגוריה רכב כדאי לכם לקנות. יש סיכוי טוב שבהמשך אני גם אסביר על רכבים ספציפיים ויעשה השוואה בין רכבים.
זה היה הפרק הראשון בסדרה. אני מקווה שנהנתם. אם נהנתם, לא לשכוח לשים לייק וסאב. אדע שאהבתם, ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.